שלום וברוכים הבאים, היום נצלול לעומק אל הסיפור של שרק נינג'ה, חברה שמצד אחד בצמיחה ממש מרשימה, מצד שני גם מתמודדת עם אתגרים. בהחלט. יש לנו את דוח הרווחים האחרון שלהם, רבעון ראשון 2025, וגם פרופיל חברה. ננסה להבין את הדינמיקה הזו, איך היא מצליחה לחדש כל כך מהר, וגם לנווט בסביבה הכלכלית הלא פשוטה הזו. בדיוק. המטרה היא באמת להבין את התמונה הגדולה, לא רק, אתה יודע, המספרים היבשים, מה האסטרטגיה, החדשנות, וגם הסביבה התחרותית שבה היא פועלת. זה שוק לא פשוט. אז בואו נתחיל מהבסיס, אולי רק כדי ליישר קו. שרק נינג'ה זה בעצם שני מותגים עיקריים תחת קורת גג אחת. יש את שרק לניקיון הבית, נכון? שואבי אבק, רובוטים, כל אלה. כן. ויש את נינג'ה למטבח, בלנדרים, אייר פריירס, וכמובן הנינג'ה קרימי המחורסם. לגמרי. הקרימי הזה עשה הרבה רעש. כן. חברה אמריקאית מבוסטון נסחרת בבורסה סימבול SN, די שחקנית מרכזית היום. בהחלט. והנתונים מהרבעון הראשון של 2025 הם באמת די חזקים. צמיחה של כמעט 15%, 14.7% במחירות נטו לעומת שנה שעברה. וואו. וזה, שימו לב, הרבעון השמיני ברציפות של צמיחה דו-ספרתית. שמיני. זה מדהים. כן, זה מראה על ביקוש מאוד עקבי וחזק למוצרים שלהם. גם שולי הרווח הגולמי המתואם נשארו גבוהים, סביב 50%. אוקיי, 50% רווח גולמי זה חזק, אבל חשוב, ה-EBITDA המתואם, שהוא מדד שאנחנו מסתכלים עליו הרבה לרווחיות תפעולית, הוא דווקא ירד. ירידה של 13%. נכון. איך זה קורה? עלייה במחירות, ירידה ב-EBITDA. נכון, וזו בדיוק הנקודה המורכבת. הירידה הזו, ב-EBITDA המתואם, היא נובעת בעיקר מהשקעות. זאת אומרת, החברה משקיעה המון כסף כרגע. השקעות במה? בעיקר ביוזמות צמיחה. הם משיקים מוצרים חדשים כל הזמן. למשל, דיברו על הסוורל החדש של הקרימי, מאוורר חדש שנקרא טורבו בלייד, וגם כמובן התרחבות גלובלית, כניסה לשווקים חדשים. אוקיי. וצריך להוסיף לזה את ההשפעה של המכסים על יבוא מסין. זה משהו שעדיין פוגע בשולי הרווח. אז המכסים האלה מסין זה אתגר שלא נעלם. מה הם עושים בנידון? זו שאלה מעניינת. כן, ופה יש אסטרטגיה מאוד ברורה. הם לא יושבים בחיבוק ידיים. הם ממש בתהליך של גיוון של העברת יצור אל מחוץ לסין. בעיקר למקסיקו ולווייטנאם. התוכנית שלהם, והיא די שאפתנית, היא שעד אמצע 2025, בערך 90% מהמוצרים שמגיעים לשוק האמריקאי יוצרו מחוץ לסין. 90% זה שינוי דרמטי. זה מהלך ענק, מאוד מורכב לוגיסטית ותפעולית, אבל אם הם יצליחו, זה יכול להיות יתרון תחרותי משמעותי מאוד בטווח הארוך. פחות תלות בסין, אולי פחות השפעה של מכסים בעתיד. בהחלט. אבל הזכרת תפעול ולוגיסטיקה, והיו גם דיווחים על קשיים אחרים, נכון? דיברו על בעיות בניהול מלאי, עיכובים במשלוחים. נכון, היו כמה דברים נקודתיים ברבעון הראשון שפגעו קצת בהכנסות. למשל, המעבר למודל מחירה ישירה במקסיקו, זה יצר קצת חריקות. היו גם בעיות תזמון במשלוחים לבריטניה. אז אלה אולי קווי גדילה של השינויים האלה. יכול להיות, קשה לדעת בוודאות אם זה רק זה, או שיש גם אי-ודאות כללית יותר, אתה יודע, שרשריות אספקה גלובליות, חשש משיבושים, במיוחד בצפון אמריקה, הם בהחלט צריכים להוכיח שהם שולטים במורכבות הזו. וכל זה קורה בשוק שהוא, בוא נגיד, צפוף. יש להם מתחרים רציניים. דייסון, iRobot, בריובל, קוויזינארט, איך הם מצליחים בכלל להתחרות ולצמוח ככה? זאת באמת שאלה מצוינת, וזה אולי הסיפור הכי מעניין פה. מה שמייחד אותם זה כנראה שילוב של כמה דברים. קודם כל, קצב פיתוח מוצרים מטורף. יש להם מאות פטנטים. כן. כל הזמן יוצא משהו חדש, גרסה משופרת, פיצ'ר חדשני. דבר שני, יש להם נוכחות מאוד חזקה בקימונאות. טארגט, וולמארט, אמזון, הם נמצאים בכל מקום. אוקיי. והאסטרטגיה של שני המותגים, ניקיון ומטבח, גם היא חכמה. זה מאפשר להם לפנות לקהלים שונים ולהציע פתרונות מגוונים. והנקודה האחרונה שהיא קריטית, זה המחיר. המחיר? הם מציעים חדשנות, אבל לרוב במחיר שהוא יותר נגיש ממותגי פרימיום, כמו דייסון למשל. זה פותח להם פלח שוק גדול. אז אם נסכם רגע, התמונה היא של חברה מאוד דינמית. היא חדשנית, היא צומחת מהר, אבל היא גם מתמודדת חזיתית עם אתגרים לא פשוטים, מכסים, לוגיסטיקה, השקעות גדולות שכרגע פוגעות קצת ברווחיות.
בדיוק. זו חברה שמראה חוסן ויכולת הסתגלות. היא ממצבת את עצמה חזק בשני שווקים עיקריים, מתרחבת גלובלית. השאלה הגדולה היא איך האיזון הזה יחזיק מעמד. האיזון בין ההשקעה בצמיחה וחדשנות, לבין הצורך לשמור על רווחיות ויעילות תפעולית מול כל האתגרים האלה. כן, זו נקודה קריטית למעקב. בהחלט צריך לראות איך ההשקעות של היום יתורגמו לצמיחה רווחית ובת קיימא מחר. זה המבחן הגדול שלהם. ולפני סיום, אולי מחשבה קטנה למאזינים שלנו, שמתחברת לסיפור הזה של העברת הייצור מסין למקסיקו ווייטנאם, מעניין לחשוב מעבר להרכבה עצמה, אילו יכולות נוספות שרק נינג'ה עשויה לפתח במקומות החדשים האלה. האם נראה שם אולי גם מרכבי פיתוח או הנדסה בעתיד, ולא רק פסי ייצור? שאלה מעניינת מאוד. אולי שיתופי פעולה מקומיים, חדשנות שנובעת מהקרבה לשוק האמריקאי במקרה של מקסיקו? בדיוק, משהו לחשוב עליו. תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך.